שלום צביקה. שלום. אנחנו מתמודדים עם משבר שהוא בכלל לא קונבנציונלי, והוא מצריך גם כלים לא קונבנציונליים. בהחלט, אנחנו במשבר העולמי החמור ביותר כלכלית מאז מלחמת העולם השנייה, ללא ספק, הר לדעתי הרבה יותר גדול אפילו, במובן של הכלל עולמי, יותר גדול אפילו מה-Great Depression. וזה עץ דורש, היום, על פי מה שלמדנו בכלכלה במאה השנים האחרונות, אנחנו חייבים להתמודד איתו בצורה אחרת, הרבה יותר אגרסיבית, ולמזלנו, אנחנו כבר יודעים את העקרונות הקיימים, וישראל יחסית נכנסה למשבר הזה בתנאים הכי טובים אי פעם שנכנסה לאיזשהו משבר. ולכן צריכים להשתמש בין, ה בין, ה בין, ה בין הכלים האלו במכשילי חוב, זאת אומרת, הגדלת באחר... יחס חוב תוצר. כשישך... כן. שזה משהו שבדרך כלל לימדו אותנו שצריכים מאוד להיות מאוד זהירים בלשמור על הכלי הזה? תראה, איך אתה רואה את זה היום? תראה, ברור שצריכים להיות זהירים. בכל, בכל דבר, דבר כן. במיוחד כשאתה לוקח חובות, זה נכון לפרט, זה נכון לממשלה. אבל כשיש לך משבר עולמי, מקומי על כל המשק, כל כך גדול, שהתוצר הולך לרדת היום בתחזיות שישנם לפחות ב-6-7 אחוזים במקרה החיובי, האופטימי, ובמקרה הלא אופטימי, אפילו עשרה אחוזים, עכשיו ה-OECD מוציא אפילו יותר. זה לא היה כדבר הזה. ומה שממשלה יכולה לעשות, היא יכולה לקחת הלוואות מהציבור שלנו ומחול, ולהחזיר את ההלוואות לעתיד כדי לתמוך באוכלוסייה הנוכחית. יש לך משבר כזה, אתה רוצה למתן, למזער את האימפקט של, המז... של המשבר, והדרך המרכזית זה טיפול פיסקלי באמצעות חובות. לתת כמובן לעזור למובטלים וגם לעזור לעסקים, אנחנו קוראים לזה גשר. זאת אומרת, ליצור גשר מעל המשבר. אחת הבעיות הגדולות, שאנחנו לא יודעים כמה זמן זה יימשך עד שיהיה לנו חיסון, אבל הגשר הזה צריך להיות יציב, צריך שיהיה בו ודאות, צריך שיהיה בו המשכיות, וככל שאנחנו יכולים, יש לנו מצב פנטסטי לקחת חובות, כי הריבית של ישראל היא הנמוכה שהיא אי פעם צוותה. בהיסטוריה של ישראל. בכמה היא עומדת? כאילו, איך אתה מסתכל היום על, על העלויות? זה פשוט, אנשים צריכים להבין, אנחנו בעולם שלא חיינו בו. זה שריבית בנק ישראל היא אפס, והיא כנראה תישאר אפס, כי הריבית האמריקאית הולכת להיות אפס לפחות שלוש-ארבע שנים קדימה, והריבית האירופאית הולכת להיות אפס ארבע שנים קדימה, ויפנית ואנגלית וכן הלאה, גם ריבית בנק ישראל תהיה כנראה אפס הרבה שנים קדימה. אבל זה הריבית הקצרה. החוב מגויס בממוצע בריבית של עשר שנים. אנחנו יותר נמוכים מהריבית האמריקאית. המדהים הוא שאנחנו צופים שהחוב יגדל בעשרה, ‫אחת עשרה, אולי אפילו 12 אחוזים, לסוף השנה הנוכחית, בעוד חצי שנה, והשווקים בכלל לא מפצים אותנו לשלילה. בשני מרכיבים מרכזיים, אחד זה שהריבית עוד ירדה, התחלנו את המשבר, הריבית קפצה מעל אחוז, ירדה ל 09 0.8, ועכשיו ירדה ל-0.6, והדבר המרכזי זה גורם מה שנקרא CDS. CDS זה ה-Credit Default Swap, זה בעצם כמה הסיכון. אתה משלם עבור חוב יש, ישראלי אם אתה הולך ומבקש ביטוח בשווקים. זה נורא פשוט, אתה רוצה ביטוח על כל 100 דולר של חוב ישראלי, פעם, כשאני הייתי משנה לנגיד, ב-2008-2009, היינו משלמים 2%. היום משלמים על ביטוח של חוב ישראלי 0.6%. 60 סנט על כל 100 דולר, זה לא היה בהיסטוריה של ישראל, אנחנו כמעט כמו המדינות היציבות ביותר באירופה. המרווחים שלנו הם אפסיים, וזה נותן לנו הזדמנות ללוות בסדרי גודל. מה עוד? שהמדיניות הנדרשת, בגלל שאנחנו בריבית אפס, לפי הטקסטבוק הכלכלי, זה שהבנק המרכזי צריך לקנות אגרות חוב ארוכות כדי לשמור את הריבית הארוכה הנמוכה. ולכן, הקושי של האוצר לגייס עוד חוב במשק הישראלי, כמעט ולא הוא קיים. כמעט ולא. ולא קיים, כי הבנק קונה את האגרות חוב האלה, הוא גם יעשה כסף עליהן, כי האגרות חוב האלה, ערכם בסוף ילוא. יעלה, ובעצם מה שאנחנו... רואים זה שהמדיניות שכנראה תצטרך להיות מיושמת על ידי בנק ישראל, הוא התחיל בקטן, קודם כל הוא התחיל ב-50 מיליארד. להערכתי הוא יגיע לסדרי הגודל שקיימים. צריך לחשוב, ה האמריקאי, הבנק המרכזי האמריקאי, מגדיל את הקניות שלו בחודש הזה כמו שהוא קנה במשך ארבע שנים ביחד. ביחד אחרי המשבר הקודם. אבל לא רק הכמות שהוא קנה, הנכסים שהוא קונה. הוא מתערב בשוק איגרות החוב הקונצרניות <אז> של חברות <אז> חזקות, אבל הוא גם מתערב בשוק איגרות ‫החוב הקונס... של חברות קטנות. עכשיו, כדי שהוא יתערב שמה, הוא עושה את הפעולה, זה לא רק מה שאנחנו קוראים Quantitative ‫קוונטיטייטיביזם, זה לא רק הקלה כמותית, זה להוריד את המרווחים. עכשיו, איך הוא עושה את זה? הוא מקבל ממשרד האוצר האמריקאי נכסים ריאליים של האוצר, אגרות חוב. ודאיות של האוצר, והוא לוקח סיכונים עד כדי עשרה אחוז של פשיטות רגל. <תקש> ובצורה <תקש> כזו למעשה מנשים את המשק בצורה <תקש> חזקה לעבור את המשבר שיכול לקחת לפחות שנה. <תקש> אפרופו התשובה האחרונה שלך, רציתי לשאול אותך אם לדעתך גם, גם בסופו של דבר בנק ישראל, בשיתוף רשות שוק ההון, בסופו של דבר גם הם יצטרכו בסוף אה, להיכנס לשוק אגרות אה, החוב הקונצרניות, אג"ח קונצרני. תראה, אני אגיד את זה בצורה הבאה, למעשה זו צריכה להיות החלטה מוניטרית שלהם. מה שאנחנו ראינו, שלמרות ההתערבות הגדולה ולמרות שאיגרות החוב והתשואות שלהם עלו וירדו, עדיין התשואות שלהם גבוהות. ואני חושב, ההמלצה שלי, שישקלו בצורה רצינית, הבנק המרכזי, הוא צריך להחליט. לקנות באופן ישיר סלים של אגרות חוב קונצרניות, ישראליות, לא חו"ל שהנפיקו בארץ, חברות ישראליות שמשקיעות בארץ, ובצורה כזו להוריד להם את הריביות כדי שיהיה להם הרבה יותר קל. הן מגייסות כסף, אבל הן עדיין מגייסות כסף בריבית גבוהה. גם צריך לשקול לקנות אפילו אגרות חוב של הבנקים. בצורה כזו עלות המימון של הבנקים תרד, והבנקים הם בסופו של דבר... מנוע ההלוואות העיקרי לעסקים הקטנים והבינוניים. אז יש להם את הקרנות שהכינו להם באוצר, שעובדות דרך אגב, הם כבר מימנו סדר גודל של 35-40 מיליארד שקל, זה לא מעט, <ע> כי <ע> בתוך שוק של 800 כולו, 40 מיליארד שזה הולך לחברות קטנות, זה החלק מאוד גדול יחסית, <ע> <ע> אנחנו בארץ, בעצם אחת הבעיות המרכזיות בארץ של עסקים קטנים, זה שהקושי שלהם לגייס חוב הוא מאוד גדול, וזה פוגע בהשקעות שלהם, כמות ההון שלהם, והמשבר זאת הזדמנות להתייעלות. המשבר זאת הזדמנות בריבית כל כך נמוכה, לאפשר להם לרכוש מכונות ולהעלות את הפריון של העובדים. בזה רציתי לדבר איתך, לשאול אותך גם כן, כי זה לא רק עניין של לגייס חוב, אלא גם לדעת להשתמש בו. יש נכון פה ממש... זה סוד ההצלחה, לא רק לקחת כסף, אבל יש... לדעת איפה לשים אותו. בדיוק, אז החוב, קודם כל יש את האמרג'נסי, את המיידיות. את החירום. וזה, את החירום, וזה הגשר. הגשר לתת לאנשים ולעסקים לצלוח אותו, עכשיו, לאיזה עסקים. והשאלה היא, איך ייראה העולם אחרי הקורונה? ואנחנו, יש אי ודאות גדולה. לעסקים יש אי ודאות. אבל כשהממשלה לא מנהלת מדיניות עם ודאות ארוכת טווח, היכולת של העסקים ושל הפרטים להגיב חיובית, והיא לא מסבירה מספיק טוב, כמו שלא מסבירים לנו מספיק טוב, כן מסכות, לא מסכות, כן מרחקים, לא מרחקים, כן סגור, לא סגור, כך בכלכלה. עושים תוכנית תעסוקה, צריכים להסביר. צריכים להסביר לעסקים מה הם יכולים לעשות איתם, מה לא. אין הסברה מספיק טובה לצעדים שהממשלה עושה. אין הסברה מספיק טובה ‫על הצעדים שהיא לא עושה, ‫ואין אין התחייבויות ארוכות טווח בנושא של הגשר. איפה אתה היית שם את החוב? זאת אומרת, אם היית, היית... ‫קודם רדר... כל, אני הייתי מתרכז באותם מרכיבים של המשק הישראלי שבוודאות הולכים להתקיים. זאת אומרת, אנחנו, הענפים המרכזיים של המשק, הבינוי, התשתיות, כל הפעילות המקומית בתוך המשק, השירותים, השירותים הפיננסיים, השירותים של הממשלה, מערכת החינוך, מערכת הבריאות, תן לך דוגמה, אנחנו מה שלמדנו בקורונה, שהדיגיטציה היא כלי דרמטי לשיפור ויעילות. לפריון. לפריון, תשקיעו עכשיו בדיגיטציה ממשלתית, תהפכו את הממשלה למה שנקרא e-government, שכל מערכות הממשלה יתפקדו במערכות דיגיטליות. שכך, שמעתי הבוקר שקונים מחשבים לבדואים בנגב. יש בעיית דיגיטציה מאוד גדולה במערכת החינוך לשכבות החלשות. בואו תשקיעו בזה. יש לזה תרומה מיידית כבר בהתמודדות עכשיו עם הסגרים ועם הכל. תשקיעו בכל המערכות שבטוח הולכות להתפתח, ובכלל בואו נביא את הסטארט-אפ ניישן לציבור הרחב. יש, צריכים לעשות מערכת ציבים אופטיים. בואו נשקיע בסיבים האופטיים. צריכים 5G? בואו נשקיע ב-5G. בואו הממשלה תיכנס ולא תחכה שהסקטור הפרטי, כי אתה היום לוקח הלוואות בריבית מאוד נמוכה. זאת הזדמנות להקפיץ את המשק. ועם המסר הזה ועם המילים החשובות האלו, אני מודה לך על הרעיון. ממש דברים מאוד מעניינים. תודה אדריאן, תודה על הרעיון ונתראה ברעיון הבא.